יוצאים לדרך. והכדור הראשון יהיה עם עבירה מהירה ביותר, אני חושב, בהיסטוריה של הענף. ג'ונס מופקד עליו. פול סטון, יופי של כדור פנימה לשושי שנחסם שם בצורה מושלמת בידי דריון. אין שחקן שמאיים מבחוץ, אז אטקינס יכול לבוא פה לעזוב את השחקן שלו ולעזור ולחסום נהדר. והבעיה שחולון לא... והזניקה שלו מבחוץ, כי חולון תיתן לו את זה, כמו שעושות כל הקבוצות בליגה. סטול כל הדרך, הרבה מגע, אבל הוא מסיים יפה. וולדן כל הדרך, קורי וולדן, איזה מהלך. עכשיו תראה את האקסקלוסיביות שלו, תראה את היכולת שלו במעבר. החסימה הייתה גבוהה לאזור קו החצי, ואז קורי וולדן צעד ראשון מהיר, תסתכל פה, מקבל את החסימה, שושי אפילו לא מצליח להתמודד עם... אין לחולון עבירה לתת. סטול כל הדרך, אין עבירה, פליישר מסתובב ועושה שתיים, פלוס בונוס וריקוד. הוא הולך פנימה לפליישר, עבודה יפה. אתה רואה כמה החמישייה הראשונה של אשדוד. 5 או 6 החטאות רצופות. פליישר. סטול. הופה. סופר. בילבון. קליין משתלט על זה, 3 מול 1. ואטקינס יניח בקלות. ג'ונס, אותה נקודה בדיוק. ריבאונד, טי-ג'יי קליין. פניני. לא יוותר על ההזדמנות, לא יוותר על השלשה. הוא עשה... ככה סוף היה צריך לתת לו 10% ב-2014. טוב, במקום להישאר מול גיא פניני. טולפסן. יופי של משחק. ג'ונס. שוב רק 2. זה נכנס אמנם, אבל... לא משהו. קליין. שמחון. יפה. קפלן. קודם כל עוברים לאישית כפי שראיתם. בהתקפה אומרת גרינברג לשחקנים. חמישה שחקנים שיודעים מה לעשות עם הכדור בהתקפה. עבודה בדקות האלה. מעיין. סטול. סטול פרח יפה. לוקח. ושים לב, אנחנו נראה יותר מוכר. יש לו מספיק זמן, איזו מסירה נהדרת, פליישר צריך לשים את זה, שם את זה, שנייה אחרונה, פניני לא מספיק, וזה כבר לא ייחשב, רק עסק חי קוראים לזה, הכל עדיין פתוח וצמוד. אפשר לבצע שתי עבירות בדרך פה על תום מעיין, גם להעמיד שמחון, סטול. מילבון, וואו, איזה משחק. מצלם אותו. וולדן. סטול דוחף שם את היד, דקואן ג'ונס, איזה בחור, הוא יכול להרים אחרונות. אשדוד התחיל לעבוד עכשיו בכפולות של 3 כדי להוריד הפרשים. הנה, דרך טובה להשיג 3. הכל פה, סוף סוף פעולה יפה של סטול עם ההנדוף הזה, ויפה הוא. מילבורן, יש לו את המבט הפנוי, מילבורן מעניש שוב דן שמיר. תסתכל כאן, החסימה של מילבורן, הפיק אנד פאמפ, הוא יוצא, פה היה חילוף בכלל, קורי וולדן מצלם, לא יוצא אליו לקלי, אמרנו את מילבורן, תכריח אותו להוריד כדור לרצפה, תצא אליו. שושי, התאהב בזריקה הזאת, וולדן נאבק שם, תום מעיין לריבאונד, פול סטול, מטווח סטף קרי, עם תוצאה של סטף קרי, פול סטול, יקבור את המשחק הזה. קרדיט גדול לאשדוד, פניני, מקפיץ את פמברטון, מדייק לשתיים, אישי. מול פניני, לוקח אותו לסיבוב, כמעט מאבד את זה. סטול, כמעט מחצי מגרש! פול, סטול! וואו! תסתכל כאן, הכדור נופל לשושי, אטקינס יכול לבוא ולקח אותו, אבל הוא רוצה להישאר עם סטול, אבל שסטול הולך עוד מטר אחורה, ואטקינס לא שם. תסתכלו, אטקינס פשוט מצלם פה, ואנחנו יודעים שפול סטול הוא טווח לס. סיום המשחק, הפועל חולון גוברת על אשדוד, בקושי רב, 88-84, קבוצת הבית השנייה בטבעה בישראל, עושה זאת שוב באולמה.